צורות מיוחדות. הנה כאן יש את האייקון הזה, שהאייקון הזה פותח לי למעלה את כל הסרגל הנחמד של הצורות האלה. למשל עיגול. אבל לפני שאני מצייר את העיגול ולא יודע בדיוק איך אני שולט על הגודל, על המיקום וכדומה, יש לכם פה את המשולש הזה. אפשרויות גיאומטריה. כאן מופיע מהמרכז, אני מוותר על האפשרות. אני הולך כרגע לאפשרות ראשונה ללא הגבלה, ואתם רואים, אני בעל הבית, אני שולט. אם אני רוצה עיגול מושלם, תמיד אני יכול לעשות על שיפט ולקבוע עיגול מושלם, אבל אם לא בא לי, יש פה גם את האפשרות עיגול. הנה כאן, ואני מצייר, והעיגול באמת מושלם. בואו נחליף את הצבע, כאן למעלה, לצבע יותר גוונצ'י כזה, והנה העיגול אכן השתנה. לא רק העיגול הזה, גם העיגולים הבאים בתור. אם הייתי רוצה כרגע, נתחיל מההתחלה. אם הייתי רוצה כרגע לעשות איזה עיגול, ומסביבו סדרה של עיגולים אדומים, אז אני משנה אותו לאדום, אבל אני קובע עכשיו כאן את הגודל, גודל קבוע של העיגול, נניח 5 על 5, אוקיי? ולפני שאני יוצא לדרך, אני כאן קובע את הצבע, והנה עכשיו נלך על צבע אדום אמיתי, ושימו לב, אני בא לכאן על הקו עצמו, אולי גם נקבע לנו מהמרכז. אז אמרנו גודל קבוע ומהמרכז עצמו. אני כאן שם נקודה על הדופן, טיק, ויש לי עיגול מושלם. ועוד פעם, טיק, עיגול מושלם. וכך אני יכול על גבי הדופן עצמו לעשות עיגולים שכאלה. אם את העיגול המרכזי ארצה לשנות את צבעו, פשוט תיגעו בו. ועכשיו תוכלו כאן לחזור אל העיגולים ולשנות לו את צבעו לכל צבע אחר שאתם חפצים. ואכן זה השתנה. תמיד אפשר להזיז וכולי, זה אנחנו כבר מכירים, ולמקם את זה בצורה יותר נוחה לכם. הלאה, נתחיל חדש. תכונות נוספות שיש לי כאן, למעשה כל אחת מהתכונות האלה, ההגדרות שלה נמצאות כאן. אז אם אני הולך לצורה הזאת שנמצאת פה, ואני נכנס להגדרותיה, אז איזה הגדרות אפשר לעשות פה? הייתי את הנושא של הרדיו של הצורה עצמה, כן? את החלק פינות, זה אופציה נחמדה, בואו ונראה. אז ממש עשה אותה כעיגול, אוקיי? אם הייתי לוקח אבל 4 פינות, 4 צדדים, אז הנה כאן אני מקבל את הצורה שכזאת. כמובן, ככל שאני אלך ברמה יותר גבוהה, נניח 15, זה כבר יהיה עיגול מושלם, אוקיי? אם אני אוריד את האפשרות של להחלק פינות, זוכרים עוד פעם חוזר לצורה עצמה, היינו כאן, אז מקבלים כבר את הצורה הזאת יותר, הנה נעשה צורה חדשה שכזאת, יותר על פי הכמות של הפינות שהגדרנו.